אוקיי. הנושא שלנו היום בעצם משלב שני נושאים, וזה המושג שנקרא אמונה, וחג הסוכות והקשר בין סוכות והמושג המאוד עמוק שנקרא אמונה, מושג שבדרך כלל אנשים מבינים אותו מאוד לא נכון, והיום ננסה קצת לתקן את זה. אולי נתחיל ממה לא נכון במושג אמונה כפי שאנשים תופסים אותו. עם ישראל נמצא בגלות מאז חורבן הבית השני, למעשה מאז חורבן הבית הראשון, מאז חורבן הבית השני הוא נמצא בגלות תקופה ארוכה מאוד, קרוב ל-2000 שנה. עכשיו, הזכרנו בעבר בהזדמנויות שונות שהגלות זה הרבה יותר ממה שרגילים לפרש את זה. גלות זה לא רק שהעם לא נמצא במקומו, בארצו. ההגדרה היותר מדויקת של גלות זה שהדברים לא נמצאים במקומם. וחלק מהגלות שלנו זה גלות רעיונית. חוץ מהגלות הפיזית יש גלות רעיונית. עכשיו אני לוקחים בחשבון התפתחויות היסטוריות שקרו בעקבות או אחרי החורבן. אז מיד אחרי חורבן בית המקדש השני, לא ממש מיד, 100-150 שנה אחר כך, הוקמה הדת הנוצרית שהתחילה מיהודים עוד לפני החורבן, ולמעשה בהתחלה הייתה קבוצה של יהודים שהיו מסביבו של אותו האיש, של ישו. לאחר מכן זה קיבל תנופה ועוצמה עם הלגיטימציה שנתן לזה הקיסר קונסטנטין באירופה, ואז הוקמה הנצרות. עכשיו הנצרות קמה על יסודות היהדות, או יותר נכון מבחינה פילוסופית תיאולוגית, הנצרות קמה לפי תפיסתה על חורבות היהדות. זאת אומרת, התפיסה הנוצרית היא שהיהדות המקורית עבר זמנה. מי שמכיר את הביטויים, בלי עכשיו שיכנס אליהם, אני לא רוצה לתת עכשיו שיעור בתיאולוגיה נוצרית, אבל מי שמכיר את המושגים, מושג שהם לקחו אותו מתוך התנ"ך שלנו ועיוותו אותו בצורה דרמטית, זה המושג שהם קוראים לו הברית החדשה. אז בקצרה, מה שהם בעצם טוענים, אכן עם ישראל היה העם הנבחר, הוא העם היחיד שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, בורא העולם דיבר איתו במעמד הר סיני, על זה אין לנו מחלוקת איתם, זאת אומרת, הם מודים שאנחנו העם הנבחר, אבל העם הנבחר לפי תפיסתם הוא היה עם שלא הוכיח מאמנות לבורא, כאשר הקדוש ברוך הוא שלח אליו את כל הנביאים, כפי שמופיע בתנ"ך שלנו, שאגב מופיע גם אצלהם, כן, לקחו את התנ"ך שלנו לגמרי, מבראשית עד סוף התנ"ך שלנו ואימצו אותו. אבל אז הם ניסחו את הרעיון הבא שלקדוש ברוך הוא נמאס מאיתנו. כי הוא שלח לנו את הנביאים ואנחנו תמיד מרדנו בו, בגדנו בו, הלכנו לכל מיני תפיסות אליליות. וההזדמנות האחרונה לפי תפיסתם זה שהוא שלח את אותו האיש, את ישו. כאשר ישו אמור להיות היה הסיכוי האחרון, וגם אליו התכחשנו. ולא רק שלא קיבלנו אותו, לא בתור מושיע ולא בתור משיח ולא בתור אלוהים או בן אלוהים, אלא רצחנו אותו. לא הרומאים רצחו אותו, אנחנו רצחנו אותו. למרות שהרומאים הוציאו אותו. עכשיו, לא מזמן, לפני 30-20 שנה, האפיפיור האחד לפני האחרון ברוב חסדו, ניקה את העם היהודי מהאשמה לרצח ישו, אבל כמובן שהוא לא בדיוק יכל למחוק 2000 שנה של מאות אלפים, אם לא יותר מזה, של יהודים שנרצחו באופן ברברי על ידי נוצרים בגלל עלילת הדם הזאת. בכל מקרה, לפי תפיסת הנצרות, מהרגע שבא ישו, יש ברית חדשה, והברית הישנה לא רלוונטית יותר, וכתוצאה מזה הם בעצם ביטלו את כל מצוות התורה שניתנו בסיני, למרות שהם מודים שהם ניתנו על ידי בורא העולם, אבל בהתפתלויות פילוסופיות אין להם יותר מקום, ומעכשיו, מי שרוצה לחיות נכון, צריך לקבל את אלוהותו של אותו האיש, של ישו, ואם הוא מקבל אותו, אז הוא, יש לו חיי נצח, ואם לא, אז הוא נידון לגיהינום. זו פחות או יותר התפיסה הנוצרית. אבל הם מאמינים בעשרת הדיברות והכל. נכון, הם מקבלים את כל התנ"ך שלנו, כאילו, כל מה שמתואר בתנ"ך עד ישו נכון, אבל מי ישו ואילך זה כבר לא רלוונטי. עכשיו, אני לא אכנס לתיאוריות שלהם, אני לא בא להתעמת איתם עכשיו, אני רק בא להזכיר את כל הדבר הזה כעובר ויוקרקע כדי להבין. הנצרות כולה בנויה על אמונה.
600 שנה אחרי הנצרות הופיעה עוד דת, שהייתה בנויה על התנ"ך שלנו ועל הנצרות, וזה האסלאם. והאסלאם מקבל שוב, לפחות חלק מהתורה שכתובה אצלנו, הוא מקבל אפילו את ישו בתור נביא, אבל הוא טוען האסלאם שהנביא האחרון זה מוחמד, ומי שלא מקבל את מוחמד ואת נבואתו, הרי שהוא כופר ודמו מותר, ולכן מותר לרצוח וצריך לרצוח יהודים ונוצרים וכל מי שלא מוסלמי. גם בתוך האסלאם יש מחלוקת בשאלה מה זה מוסלמי נכון, ולסונים יש מצווה לרצוח שיעים, ולשיעים יש מצווה לרצוח סונים, כי הם לא המוסלמים הנכונים. בכל מקרה, הנצרות והאסלאם בנויים על יסוד שנקרא אמונה. כלומר, אם תלך לתיאולוג נוצרי או מוסלמי ותבקש ממנו הוכחות, אז הוא כמובן ינסה להשיב לך, בשורה התחתונה הוא יגיע למקום שיגיד לך, תשמע, צריך להאמין. צריך להאמין שמוחמד באמצע הלילה מאחורי ההר פגש את המלאך גבריאל, והמלאך גבריאל מסר לו את הקוראן או את יסודות הקוראן. צריך להאמין שישו הלך על המים והאכיל רעבים ועשה ניסים ונפלאות וריפא מצורעים. מה זאת אומרת צריך להאמין? צריך להאמין, זאת אומרת אתה צריך לקבל את זה ולא לשאול שאלות. ומבחינתם אם אתה שואל על זה שאלות, זה חילול השם. מה אתה, אתה בשכלך הקטן מבקר פה את הדת ואת האלוהים? עכשיו, את המושג אמונה הם לקחו מהתנך שלנו. והגולה שעליה דיברתי בתחילת הדברים היא שאנחנו נמצאים כבר 2,000 שנה בגלות לא רק פיזית, אלא גם רעיונית, תחת התפיסות הנוצריות והמוסלמיות, התפיסות של הנוצרים את הנצרות והתפיסות של המוסלמים את האסלאם. והאסון הנורא הוא שמושגים יהודיים, הרי עוד פעם נבין, אין להם שום דבר מקורי משל עצמם. כלום. את הכל הם לקחו מהתנך. הם יודעים בזה? בוודאי. עכשיו, מה שקרה, הם לקחו מושגים בתנך ועיוותו אותם, ונתנו להם פרשנות לא נכונה. דוגמה קלאסית זה הנושא שיש, שעומד לפנינו היום, המושג שנקרא אמונה. לפי תפיסתם אמונה זה אל תשאל שאלות, קבל את זה וזהו. והצרה היא שהיהודים, או הרבה יהודים, תופסים את היהדות כשם שהנוצרים תופסים את הנצרות, וכשם שהמוסלמים תופסים את האסלאם. זאת אומרת, הם מאמינים במוחמד, והם מאמינים בישו, ואנחנו מאמינים בתורה ובאלוקים ובמשה. וזה לא נכון לחלוטין, ובשביל זה באתי היום לעמוד לפניכם ולקשור את העניין לחג הסוכות. היהודים, שנייה, מעולם לא קיבלו את התפיסה הנוצרית. ולכן, דמה מותר, והם נרצחו במאות אלפים, אם לא במיליונים, לאורך ההיסטוריה. כי הם סרבו לקבל את הרעיונות התיאולוגיים הנוצריים, והוא הדין כמובן את הרעיונות של האסלאם. היהודים מעולם לא יכלו, אי אפשר להפנות תביעה כזאת ליהודים. תביעה מהסוג, אל תשאל, קבל את זה וזהו, אל תשאל שאלות. יהודי לא בנוי לזה. לא בנוי לזה. כל עניינו של האדם זה היכולת השכלית שלו. השכל כבר הזכרנו ועבר פעמים רבות, הוא לא רק מתנה, הוא בעיקר אחריות. You got it, use it. ולכן, מי שיבוא ויגיד לי, תשמע, קבל את מה שאני אומר לך, תאמין לי, אל תשאל שאלות. מבחינתי, הוא לא לגיטימי. אם זה נכון, למה שאני לא אשאל שאלות? אני לא שואל כדי לקנטר, אני שואל כדי להבין. אני שואל פה שאלה לגיטימית. יש לך טענה? אתה יכול להוכיח אותה? אם אתה טוען שאתה יכול להוכיח אותה, יש לנו להמשיך לדבר. אבל אם אתה אומר שאני אקבל את זה בלי שאני יכול להשתכנע שכלית שזה נכון, למה שאני אקבל את זה? עכשיו, היהודים מאז ומעולם לא האמינו אמונה עיוורת. יש מושג שנקרא אמונה ביהדות, אבל הוא בכלל לא מה שאנשים רגילים לחשוב. מי שמבין את המושג אמונה, קבל את הדברים על תשאל שאלות, לא מבין את המושג היהודי שנקרא אמונה, הוא מבין אותו בצורה הנוצרית שלו, בצורה המוסלמית שלו, אבל לא בצורה היהודית שלו. אברהם אבינו... אני לא מבין דבר אחד, אתה אומר שעם ישראל בגלות כבר הרבה שנים. כן. תסביר לי מה זה. אנחנו חזרנו לארץ ישראל, והכל... מה זאת אומרת בגלות? על איזה גלות אתה מדבר?
טוב, קודם כל, זה שחזרנו לארץ ישראל, אז קודם כל לא כולנו חזרנו. עובדה שאתה פה. זה לא רק אתה. זה לא רק אתה, לא רק אתה. אתה בלוס אנג'לס, אבל לא רק אתה. רוב... את השאלה הבנתי, תן לי להסביר את התשובה, שהתשובה שלי גם תהיה מובנת. קודם כל עובדתית. Let's talk facts, right? אני עוד מושפע מהדיבט. בוא נדבר על עובדות. רוב העם היהודי, העם היהודי מונה היום בערך 14 מיליון יהודים, רוב העם היהודי, זאת אומרת יותר מ-50% לא נמצא בארץ ישראל, וגם לא היה. לא היה, מעולם לא עלה לארץ. אני לא מדבר על ישראלים שגרו בארץ ועזבו את הארץ. אני מדבר על אלה שלא עלו מעולם לארץ. רוב העם היהודי עוד לא עלה לארץ, חוץ מזה. אני מדבר על 2000 שנה. זה שיש לנו עכשיו 70 שנה של איזה יישוב יהודי בארץ, זה עוד לא סותר את העובדה שהיינו בגלות 2000 שנה. זה מה שאני אמרתי. ואני מדבר על הגלות הארוכה הזאת שהיינו במשך 2000 שנה, ותחתיה היינו מושפעים מתפיסות גלותיות של היהדות, כאשר הפרשנות הנוצרית והמוסלמית למושגי היסוד שבתנ"ך הם מושגים שאומצו על ידי יהודים. על זה אני מדבר, רק על זה. רק על זה. שהמושג אמונה אצל הרבה מאוד יהודים היום נתפס כמו שהמושג אמונה של הנצרות נתפס על ידי הנוצרי, והמושג אמונה של המוסלמי נתפס על ידי המוסלמי, ככה יהודים אומרים, אוקיי, אז הם מאמינים בזה, אני מאמין בזה. אבל אם תשאל יהודים, מה זה להאמין? Just get it. Accept it. קבל את זה. זהו, זה מה שאומרים לך, תקבל, אל תשאל שאלות, אל תחקור. וזה לא נכון. צריך לדעת, היהודי הראשון בעולם, עוד לפני שיש יהודים, אבל הראשון ששם את היסוד למה שיהיה לימים יהדות, היה אברהם אבינו. ואברהם אבינו היה האדם הכי לא מאמין בעולם. אם אברהם אבינו היה מאמין לכל ההבלים שלימדו אותו אבא ואימא שלו, והמורים והגננות והמורים בבית ספר יסודי, תיכון, אוניברסיטה, הפילוסופים של דורו, אם הוא היה מאמין למה שהם סיפרו לו, הוא מעולם לא היה אברהם אבינו. הוא היה עוד עובד אלילים בוער וטיפש. אברהם אבינו שמע את כל התיאוריות, עמד מול כולם ואמר, לא נכון. לא נכון. אין ריבוי של כוחות רוחניים, יש כוח אחד ויחיד, והוא הכוח המשמעותי, הרלוונטי, היחיד שיש. ואז אברהם אבינו עשה את המהפכה הכי מדהימה בעולם שעשה אדם בודד. על הפסוק בתורה, אברהם העברי אומר המדרש, למה נקרא שמו אברהם העברי ברובד הדרש? שהוא עומד מעבר אחד, וכל העולם כולו עומד מעבר אחר. איך הוא הגיע למסקנה שכולם טועים? על ידי ביקורת שכלית. הוא שמע, בדק, מצא שזה לא מתקבל על הדעת, והוא אומר לכולם, זה לא נכון. ואת הדבר הזה אנחנו ירשנו ממנו. ולכן אנחנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, האחרונים שאפשר לבקש מהם להאמין, דהיינו לקבל משהו בלי לבדוק. אם זה נכון, אין לי בעיה, אני פתוח לשמוע. אבל אני רוצה לשאול את השאלות הרלוונטיות ולקבל תשובות. אם אני אשתכנע, אני הולך על זה. אל תבקש ממני לא לשאול שאלות. זה בלתי, זה לא מתקבל. ולכן יהודים בעקשנות רבה מתו על המוקד, מתו במיטות אכזריות ומשונות לאורך כל הדורות, כאשר הם סרבו להיפרד משמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, ומתורת השם בדיוק כפי שניתנה בסיני, בלי כל התיקונים, שינויים וכל הדברים שבאו אחר כך. עכשיו, את המושג הזה שנקרא אמונה באמת, יש לו קשר. המושג הזה יש לו קשר של מהות לחג הסוכות. אז אחרי ההקדמונת הזאת בנושא אמונה והגדרת המטרה שאני רוצה להסביר את המושג אמונה אל נכון, בואו נעבור עכשיו לסוכות ומשמה נגיע לעניין זה. אוקיי, הכותרת שנתתי פה זה חג הסוכות, סוד האמונה, ובואו נצא לדרך. בספר ויקרא פרק ג' בציווי בתורה על הסוכות, כתוב בתורה כך, בסוכות תשבו שבעת ימים. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למה? כתוב פה למה. למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות השבתי את בני ישראל והוציאו אותם מארץ מצרים, אני אשמר עליכם. וידבר משה את מועדי השם לבני ישראל, כי זה בתוך הרשימה של המועדים, זה המועד האחרון, סוכות, מבין שלושת הרגלים, מוזכר שם לפני זה פסח, ראש השנה, יום הכיפורים, שבועות, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות. מה כתוב כאן? למה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לשבת בסוכות? כדי שהדורות הבאים, לאורך ההיסטוריה, הדורות של היהודים, למען ידעו דורותיכם, כלומר, צאצאיכם היהודים במהלך הדורות, ידעו, שימו לב למילה ידעו, לא יאמינו, ידעו, ידעו כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאו אותם מארץ מצרים, עלי השם אלוהיכם, וכאן כתוב הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים.
כי בפשטות, מה כתוב כאן לכאורה? שביציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות. עכשיו, זה לא כל כך פשוט, ובואו רגע נראה. כלומר, באמת, אנחנו נרשמנו בסוכות, ומה הכוונה? אז בואו נראה. קודם כל, בסוכות ישבו שבעת ימים. אומרת את זה הגמרא במסכת סוכה בדף ב' עמוד א', בסוכות ישבו שבעת ימים, אמרה תורה, כל שבעת הימים צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. בשבעה הימים האלה שמתחילים בט"ו בניסן, אנחנו יוצאים מבית הקבע ויושבים בדירת ארעי שזה הסוכה. אז זה הציווי. למה? כי בסוכות ישבתי את בני ישראל. הגמרא שמה במסכת סוכה בהמשך בדף י"א, כי בסוכות ישבתי את בני ישראל, למה הכוונה? שימו לב, יש פה מחלוקת תנאים, לאיזה סוכות הכוונה? ענני כבוד היו דברי רבי אליעזר, רבי עקיבא אומר, סוכות ממש עשו להם. עכשיו, רבי אליעזר ורבי עקיבא הם הרב ותלמידו. רבי עקיבא היה תלמידו של רבי אליעזר. ואנחנו רואים פה לכאורה מחלוקת ביניהם בשאלה של מציאות. האם הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות ממש, או שהכוונה היא באופן אלגורי למה שנקרא ענני כבוד. מה זה ענני הכבוד? אז בתורה הם מוזכרים בצורה מאוד מאוד ככה, במין רמיזה אפילו, וזה עמוד האש ועמוד הענן כשהם יצאו ממצרים וילך עמוד הענן לפניהם. שם לכאורה מוזכר עמוד אחד, בתורה שבעל פה מוזכר שהיו שבעה עננים, שבעה ענני כבוד, זה ענני כבוד המדוברים כאן. וכך מבאר רבי אליעזר. כלומר, בתורה לא כתוב באף מקום, במהלך המסע במדבר, שבני ישראל ישבו בסוכות. כתוב שהיו שם אוהלים. היה אוהלים במדבר. בסוף המסע במדבר כתוב שבלעם אומר, מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. היה אוהל במדבר שקראו לו אוהל מועד. לא שמענו בתורה, לפחות התורה לא מתארת סוכות, חוץ ממקום שנקרא סוכות, שהוא התחנה הראשונה כשהם יוצאים ממצרים, אני אראה את זה עוד מעט. ולכן, אומר רבי אליעזר, הכוונה פה לענני הכבוד. רבי עקיבא אומר, סוכות ממש עשו להם כשהם היו במדבר, אז באמת לא היה להם בתים, הם היו כל הזמן בתנועה, הם לא בנו בתים יציבים עם יסודות באדמה, עכשיו הם כל הזמן היו צריכים לנוע. אז הסוכות, הבתים האלה, או האוהלים האלה, היו אוהלים שהיו כמו סוכה. זאת אומרת, הקימו מין כזה מחיצות וסיקחו אותם כמו שמסקחים סוכה, אני יודע, בעציב, בכל מיני ענפים וכן הלאה. עכשיו, מה שצריך לדעת, המחלוקות בחז"ל, בטח, כל המחלוקות בחז"ל, אבל בטח מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי עקיבא, שיש כלל שאומר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים. זאת אומרת, אין פה מחלוקת בשאלה שאחד אומר, זה ככה כמו שאני אומר, ואתה לא צודק. והשני אומר לא, זה כמו שאני אומר, אתה לא צודק. אלא אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ובעצם הם מדברים על אותו דבר מאספקטים שונים. בפועל היו סוכות ממש, אבל הסוכה באמת באמת זה הסוכה הרוחנית של אותם ענני כבוד. טוב, בואו תראו, עוד מעט אנחנו ניכנס לעומק העניין ונראה פה כמה דברים מאוד יפים שנמצאים בעניין הזה. טוב, אז אם כן, בסוכות ישבתי בני ישראל והוציאו אותם ארץ מצרים, לפי שיטת רבי אליעזר זה ענני כבוד, ולכן כל שנה ושנה בבוא ט"ו בניסן תשבו בסוכות שבעה ימים כדי שהדורות הבאים ידעו שישבתם, שהושבתי אתכם בסוכות. בתשרי או בניסן? בתשרי. מה בניסן? סליחה, בתשרי, בט"ו בתשרי. Okay. לפעמים אתה חושב משהו ויוצא לך משהו אחר, אז תודה על התיקון. בסדר. באופן עקרוני, את יודעת מה זה לא, את מכירים את העניין של תקלות לשוניות שפרויד ככה אומר שהן לא מקריות מבחינה פסיכולוגית, אז זה נכון, כי יש פה שאלה גדולה מאוד. השאלה הגדולה זה באמת למה בט"ו בתשרי? למה לא בפסח? יצאנו ממצרים בפסח, אז למה לא בפסח? אז השאלה הזאת נשאלת ויש עליה תשובה מדהימה שהיום אני לא חושב שיהיה לי זמן להשיב עליה. הגאון מווילנה מתייחס אליה ויש פה הסבר מדהים למה דווקא בט"ו בתשרי חצי שנה אחרי ולא בט"ו בניסן. אבל בואו קודם כל נספיק את מה שרצינו להיום, ואם יהיה זמן אחר כך, אז קודם כל יש תשובה לזה. בוודאי. לא רק שיש תשובה, אני אגיד לכם יותר מזה. גם השאלה היא טובה. מה זאת אומרת שהשאלה היא טובה? צריך לדעת יסוד אחד. העם היהודי הוא עם חכם ונבון. יש לנו תמיד הרגשה שאנחנו הכי חכמים בעולם, הדור שלנו. לפנינו אף אחד לא חשב על זה. אז זה לא ככה. העם היהודי ידוע בראש היהודי, לא אנחנו המצאנו אותו.
ההורים של ההורים של ההורים שלנו לא היו פחות חכמים מאיתנו, אולי קצת יותר. ויש לי כלל בדוק, כל שאלה שאי פעם תעלה בדעתך, שהיא באמת שאלה, כבר נשאלה. אם תמצא שאלה שאף אחד לא שאל, זאת הראיה המובהקת ביותר שהיא לא שאלה. אין שאלות שהשאירו לנו ואף אחד פשוט לא חשב עליהן עד היום, עד שנולדו הגאונים של דורנו. השאלות נשאלו והתשובות ניתנו, אבל אי אפשר את הכל ברגע אחד. אנחנו עכשיו נדלג על זה, שאלה טובה. טוב, בואו תראו, אני רוצה לצרף כמה נתונים לפני שניכנס לדיון בעניין. בתורה כתוב, כשביציאת מצרים, אחרי מכת בכורות, ותחזק מצרים על עם לשלחה מן הארץ, כי אמרו כולנו מתים, וישם את בצקות הר המחמץ מקשרותם צלורות בסימנותם על שמחמר, וישראל עשו כדבר משה, וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב ושמלות, והשם נתן את חיל העם בעיני מצרים, וישילום, וינצלו את מצרים. וישאו בני ישראל לרמסס. איפה הם גרו כשהם היו במצרים? בארץ גושם, בארץ רמסס. ככה יוסף אמר להם, בואו תשבו במיטב הארץ בארץ רמסס. אז כשהם יצאו ממצרים, הם יצאו מהמקום שבו הם גרו, בארץ גושם, מרמסס. מה הייתה התחנה הראשונה כשהם פוגשים מחוץ למצרים, כשהם יוצאים ממצרים, וייסעו לרמסס, מרמסס סוכותה. עכשיו, היו להם 42 מסעות במדבר, עד שהם מגיעים לארץ ישראל, בסוף 40 שנה, 42 תחנות. התחנה הראשונה קראו לה סוכות. סוכות, הם באים לסוכות. בפרשת מסעי, זה בספר שמות, אני עובר לספר במדבר, פרשת מסעי, אלה מסעי בני ישראל שיוצאו מארץ מצרים לציבותם ליד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם, וייסעו ברמסס. בחודש הראשון, ב-15 יום לחודש הראשון, שזה ניסן, ממחרת הפסח, יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. ומצרים מקברים את אשר יקרא בהם השם כל בכור ובאלוהים עשה השם שופטים, וייסעו בני ישראל מרמסס ויחנו בסוכות. זהו, זה המקור של סוכות. מה זה אומר סתם ברמת העיקרון? שכשיוצאים מגלות... גיאוגרפי? כן, שם של עיר, שם של מקום. שכנראה צורת היישוב שם הייתה סוכות. זה שער עלייה, כמו בארץ. כן. אז שם היה, כשיוצאים מהגלות, התחנה הראשונה מחוץ לגולה בדרך לארץ זה סוכות. טוב, עכשיו, מה שכתוב בפסוק לפני זה שראינו, שלמה לדעות דורותיכם, כי בסוכות הושבתי בני ישראל בהוציא אותם ארץ מצרים, אז בפשטות אפשר היה להגיד, שמדובר על, על העיר, על, על התחנה הראשונה הזאת, בסוכות. כשהם יצאו ממצרים, אז הם ישבו בסוכות. אבל זה לא מה שאומר רבי אליעזר וגם לא רבי עקיבא. מה שהם אומרים זה שלאורך כל המסע במדבר, כל 40 השנה הם היו בסוכות. טוב, אז עכשיו בואו נראה לאן זה נקדם אותנו. כאן אנחנו מגיעים לשורש העניין ולמפגש שבין הסוכות לבין האמונה, וזה מתחיל מפסוקים נהדרים בנבואת ירמיהו. הנביא ירמיהו, בואו נזכור, היה הנביא שניבא את חורבן הבית הראשון. אחרי 410 שנים, מאז שבנה שלמה את הבית בירושלים, המצב של הזכויות הרוחניות של עם ישראל כדי שהם ימשיכו לגור בארצם עם בית מקדש הגיע לקו האדום. אחרי שנשלחו נביאים וזה לא עזר והם לא שמעו לנביאים ועבדו עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכו דמים ועברו על מצוות התורה. הנביא ירמיהו בסוף התקופה הזאת ממש לפני החורבן אומר להם אל תשמעו לנביאי השקר שאומרים לכם שהכל יהיה בסדר. לא יהיה בסדר, הבית יחרב. לא שמעו לו. רצו לרצוח אותו, שמו אותו במאסר, לא נתנו לו לנבא את נבואותיו, אבל בסוף הסתבר שהוא צדק, ולא נביא השקר, והבית חרב והם יצאו לגולה. וכשהם יצאו לגולה, הוא יצא איתם לגולה, ירמיהו, וכתב את מגילת איכה. ירמיהו כתב את מגילת איכה, שמקוננת על החורבן הנורא שהיה. בספר ירמיהו, בצורה מאוד מעניינת אגב, יש הרבה מאוד נבואות זעם. הוא חי בתקופה מאוד קשה, והמסר שלו היה מסר תמיד של... של מוסר ושל יהיה רע, יהיה רע מאוד. מי שקורא את הפסוקים שהוא כותב שם בספר ירמיהו, זה ממש בא לבכות. לא במקרה קראו לו ירמיהו. היה לפניו, 150 שנה לפניו, נביא שקראו לו ישעיהו. עכשיו, כדאי סתם לדעת, אין לי זמן עכשיו להיכנס לזה, שהשמות של הנביאים מבטאים, השם של כל אדם מבטא את המהות שלו. והשמות האלה, ירמיהו וישעיהו, הסוף שלהם זה שם השם, כמו אליהו, יוד, היי, וו, זה אותיות משם השם. ירמיהו וישעיהו ואליהו וכולם. עכשיו, אם אתה לוקח את האותיות הראשונות, אתה רואה שהנביא ירמיהו זה מלשון מרירות. ירמיה.
וישעיה זה מלשון תשועה. ואכן הנבואות של ישעיהו הן נבואות של נחמה. וישעיהו בעצמו חי בתקופה מאוד קשה שבה גלו עשרת השבטים. אבל הייתה שם לפחות נחמה לעם ישראל שנשאר ביהודה ובירושלים ולא גלה עם עשרת השבטים. ואלה היו נבואות של נחמה, ובאמת בישעיהו יש הרבה מאוד נבואות נחמה של ישועה, וירמיהו הוא מאוד מריר, המסר הוא מאוד מר. בכל מקרה, הנביא ירמיהו בעצמו, וזה דבר מעניין. יש בספר ירמיהו כמה פרקים, וגם לפעמים כמה פסוקים, שהם פסוקים מדהימים באופטימיותם, ומנוגדים לחלוטין, כלומר על הרקע של נבואות הזעם הם מאוד בולטים בזה שוואו. שני הפסוקים שאני מאוד אוהב שם, אני אישית, אני מניח שהרבה אנשים ירגישו כמוני, זה הפסוקים האלה. פסוקי נחמה שמופיעים בפרק ב'. שוב, מדובר על כך שמדובר בדור שלפני החורבן הנורא. והקדוש ברוך הוא שולח את הנביא ירמיהו להזהיר את העם ולהתריע, ובאותו זמן הוא אומר להם, תראו, היחסים בינינו הגיעו לשפל שלא יתואר. עד כדי כך שאין לי ברירה אלא להחריב את ביתי ולהגלות אתכם לבין האומות. אבל יש דבר אחד, שגם בשעות הכי קשות, גם בזמנים הכי קשים ביחסים בינינו, אני לעולם לא אשכח אותו. המשל בתורה, בתנ"ך בכלל, על הקשר בינינו לבין עם ישראל, הוא משל רומנטי של אהבה. בין הדוד והראיה, כפי שזה בא לידי ביטוי בשיר השירים. כאשר הקדוש ברוך הוא הדמות הגברית, ועם ישראל זה הדמות הנשית, ומדובר שם על איזה רומן, והאהבה שהתפתחה ביניהם, ואם אני אצייר אותה בצורה כזאת, זה מין אביר על סוס לבן, שבא וראה נערה מסכנה, ששבו אותה אנשים מאוד רעים, ועינו אותה, והשפילו אותה, והתעללו בה, והוא לקח על עצמו להציל אותה. והוא לקח את האנשים הרעים האלה ונלחם בהם והרביץ להם והשמיד אותם והציל אותם. ואחרי שהוא מוציא אותם ומחלץ אותם מהמצוקה שבה היא הייתה, הם לא פחות ולא יותר מתאהבים, עד כדי כך שהוא מציע לה בסופו של דבר נישואים. והשדכן היה משה רבינו. הוא זה שנשלח בשם החתן לשאול את הכלה, Will you marry me? והיא אמרה, נעשה ונשמע, yes, I do, וניתה חתונה. והחתונה הייתה במעמד הר סיני, והטבעת הנישואין הייתה התורה, והכתובה הייתה פרשת התוכחה. אם בחוקותיי תלכו, כלומר אם תהי נאמנת לי, יהיה כך, יהיה לך היסטוריה טובה, יהיה לך כל מה שאת צריכה, אני אגן עלייך, אם לא, לא יהיה לי ברירה, אני צריך לזרוק אותך, לזרוק אותך מהבית, להחריב את הבית, ולזרוק אותך לגולה. תמיד האישה השם. לא תמיד, אבל לא תמיד, אבל במקרה הזה כן. לא תמיד, לא תמיד. במקרה הזה אבל כן. האישה הפרה את הברית, ומהר מאוד, מהר מאוד. 40 יום אחרי החתונה, מצאו אותה עם מישהו אחר. חטא העגל. חטא העגל. וזה היה אסון גדול, ואחר כך היא המשיכה להיות קשת עורף, וכך מתוארת ההיסטוריה. ואז הקדוש ברוך הוא כל הזמן שולח לה. כל הזמן הוא שולח לו, אומר, תחזרי, תחזרי, אני אסלח לך לכל, תחזרי להיות נאמנה. הוא שלח אליה את כל הנביאים כולם, כולל את הנביא ירמיהו. אבל זה כבר היה ממש בסוף. זה היה כבר כשהם הגיעו לקו האדום, והבית כבר נגזרה עליו גזרת חורבן. ואז הוא אומר לה, תקשיבו טוב, הוא אומר לה, אני מאוד כועס עלייך. אין לי ברירה אלא להעניש אותך. רק דבר אחד אני לעולם לא אשכח. ואלה הפסוקים האלה. בנבואת ירמיהו. וידבר השם אליה לאמור, ירמיהו פרק ב', וידבר השם אליה לאמור, אומר הנביא ירמיהו, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. את זה אני לא יכול לשכוח. הרגעים האלה לא ירושו מזיכרוני ומליבי. אין גט. מה הוא אומר לך? מה זאת אומרת, זכרתי לך חסד נעורייך? מה זה אהבת כלולותייך? אהבת כלולותייך זה החתונה. העיקר זה הדבר הזה. לכתך אחריי במדבר מארץ לא זרועה. בואו תראו רגע מה אומר על זה המצודות. אומרים את זה כל המפרשים, רק המצודות מרכז את זה. זכרתי לך, חסד נעורייך. זכרתי לך, אומר הקדוש ברוך הוא, זוכר אני לך את החסד אשר עשיתי עמך בימי נעורייך. בעת בחרתי אותך לי לעם כי מצאת חן בעיניי.
אהבת כלולותייך, האהבה שהיה לי עלייך בעת שהיית ככלה בזמן חופתה. וזהו במעמד הר סיני לקבל את התורה. לכתך אחריי במדבר, רוצה לומר, זכור לפניי האמונה שהאמנת בי, שהלכת אחריי במדבר, בארץ שאין בה זרע זרוע ואין מה לאכול. ואת הלכת אחריי. ואת זה אני לא אשכח לך לעולם. וכאן מדובר על האמונה הזאת. והאמונה קשורה לזה שעם ישראל הלך במדבר בארץ לא זרוע. כדי רק להמחיש את זה, בואו רגע ננסה לחשוב. פרקטיקלי, אנחנו קוראים את הסיפורים ונראה לנו שזה סיפורים, אבל כשאתה מנסה להבין אותם, זה וואו. תראו לעצמכם, שאתם לא עבדים ומחלצים אתכם מאיזה מקום נורא. אתם פה, חיים לכם, ומישהו בא ומציע לכם טיול למדבר נבדה. אף אחד לא רודף אחריכם, אתם הולכים בשביל הפן. בסדר? אז הוא בא ומציע טיול במדבר נבדה, באוהלים, וזה הולכים עכשיו לעשרה ימים, לא ל-40 שנה, לעשרה ימים. אז אתם אוהבים לטייל, ואתם אומרים לו, אוקיי, יופי, בוא, מה התוכנית? צריך לעשות תוכנית, כן? כמה אנשים באים? איך בדיוק מתארגנים עם ציוד, מים, אוכל, איפה קונים? זה מדבר. אז צריך לקחת איתנו אוכל, נכון? יעלה על הדעת שמישהו יצא לטיול של 10 ימים. לא עם 2 מיליון אנשים. רק 15 חבר'ה, זה הכל. הם לא יחשבו על השאלה איך בדיוק אנחנו אוכלים מחר ומחרתיים? לוקחים, שימורים, משהו צריך. זה בדיוק מה שקרה שם. נכון, שם הם היו צריכים לצאת ממצרים, כי המצרים עינו אותם, לא היה סימפטי להיות במצרים. בסדר, אז יוצאים ממצרים יפה מאוד, אבל לאן בדיוק? הרי אם אתה הולך למדבר, אז אתה יוצא מן הפח אל הפחת. אז שם יהרגו אותך כי לא גמרת את העבודה ולא סיימת את מנת הלבנים שלך להיום. במדבר אתה תמות מחום ומרעב. הם לא שאלו שאלות, הם הלכו. זאת הייתה האמונה. זה מה שהוא אומר כאן. זה החסד הגדול, זה אהבת כלולותייך לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, זכור לפניי האמונה שהאמנת בי שהלכת אחריי במדבר בארץ שאין בה זרע זרוע ואין מה לאכול. זאת האמונה. עכשיו תגידו לי, למה שהם יאמינו? הרי עם ישראל הוא עם קשה עורף. הוא תמיד שואל שאלות. סתם אפילו בשביל להתחכם. כל שכן שברגע שמדובר בדבר קיומי. כמה צרות הם עשו למשה רבנו? המון. אבל כשיצאו ממצרים אף אחד לא שאל שאלות. כולם הלכו. למה? הם לא חשבו על זה? הם היו תמימים? הם לא. המציאות הוכיחה שהם עם קשה עורף. ממש קשה, הם, כל אחד הוא דעתן וכל... למה הם האמינו? ממה נבעה האמונה שלהם? כאן אנחנו מגיעים לנקודה מאוד מהותית, ועוד מעט תראו איך זה קשור לסוכות. אמונה זה לא להאמין בדברים מופרכים, או בדברים שלא ייתכנו, או בדברים לא הגיוניים. מי שמאמין לדבר מופרך שהוא לא מתקבל על הדעת, הוא אידיוט. הוא חסר אחריות. התהליך של האמונה הוא תהליך שנבנה, הוא תהליך רציונלי, ופה אני רוצה רגע להסביר מה זה אמונה נכונה. יש פסוק שאתם בטח מכירים לפחות את החלק הראשון שלו, את החלק השני אתם מכירים בצורה מעוותת. אני מתחייב על זה. אני אתחיל אותו, אתם תראו שתמשיכו. הפסוק הזה נמצא בספר משלי. פתי יאמין לכל דבר. מה ההמשך? זהו. החתול והעכבר לא מופיע במקור, אבל צריך לדעת שזה פסוק. בפסוק בתורה, בתנ"ך כתוב, פתי יאמין לכל דבר, ושלמה המלך החכם מכל אדם נותן פה ציון לא נורא מחמיא לפתי, שמאמין לכל דבר. פתי זה אדם שמתפתה. מספרים לו סיפור, קונה אותו, לא שואל שאלות, יאללה תביא. הולך, מאמין. פתי יאמין לכל דבר. החתול והעכבר לא מופיעים שם בפסוק, זה עדכון של הגננת כדי להתאים את זה לגיל הרך. לא בטוח שזה נורא מוצלח, כי עובדה שזה נשאר אצל אנשים עד גיל 60. אני אגיד לכם את המשך הפסוק. המשך הפסוק במקור, פתי יאמין לכל דבר, וערום יבין לאשורו. זה הפסוק. ערום זה פיקח. האנטיתזה של הפתי זה ערום. ערום זה פיקח. ערומי?
שורה על ארמומי. נכון. ארמומי זה ארמומיות נגטיבית, אבל ארום זה פיקח. ארום זה פיקח, זה יכול להיות באופן חיובי או באופן לא חיובי. חש ארום. לא, זה לא קשור לאירום. בעברית זה אירום, זה אחד שהוא בלי בגדים, וארום זה פיקח. כן. אז פטי הוא מעשה טיפש. נכון. הפטי הוא אדם שלא, אין לו חוש ביקורת, הוא לא מפעיל אותו. הפיקח לא מאמין לכל דבר, והוא גם לא מאמין לכל דבר. גם זאת חוכמה נורא קטנה, להיות סקפטי בכל דבר. היום יש בכלל טרנד כזה. בכלל, מי אמר שאני חי, מי אמר שאני נמצא, מי אמר שהעולם קיים. יש כל מיני חכמולוגים ששואלים כאלה שאלות. זה גם חוכמה קטנה להטיל ספק בכל דבר. הגישה האחראית היא לא להאמין רק כי מישהו אמר, אלא לבדוק. זה נקרא, וארום יבין, יבין זה יתבונן. יבין לאשורו, ואם השכל מאשר לו, כלומר, הוא שמע את השמועה, הוא שמע את הדבר, הוא צריך להעביר את זה בביקורת השכל, אם השכל מאשר לו, זה נקרא להבין דבר לאשורו, אז הוא מקבל את זה. אמונה אמיתית היא אמונה שמבקרת את הדבר, ביקורת שכלית עניינית, לא קנטרנית, להבין את הדבר שעליו אתה, שבו אתה מאמין. ולכן צריך להסביר עכשיו מה זה אמונה, ובואו נבין. התהליך של האמונה נבנה בהדרגה. בואו נעשה סקירה היסטורית. אברהם אבינו, כמו שאמרתי, ביסודו היה האדם הכי לא מאמין בעולם. כלומר, לא רק בגלל שמישהו אמר, צריך לקבל את זה. ואפילו אם הרוב חושבים ככה. ואפילו אם זה לא רק רוב של 60%, אלא של 99.9%. זה שהרבה אנשים אומרים, זה בכלל לא אומר שזה נכון. רוב הוא לא, רוב כמותי, לא קובע לחלוטין בשאלה של עובדה, האם היא כזאת או אחרת. ואברהם אבינו היה לו אומץ אינטלקטואלי לעמוד מול כל הרוב, כל העולם כולו, ולהגיד להם, כולכם טועים. זה שאתם הרוב זה ממש לא יתרון. אתם פשוט טועים. אברהם אבינו גילה את אחדות השם. את זה שיש כוח אחד ויחיד שהוא הכוח ששולט על הבריאה, שברא את הבריאה ומנהל את הבריאה. והוא הלך על זה. הוא הלך על זה והוא היה נאמן לזה. והוא שילם על זה מחיר. הוא עמד בעשרה ניסיונות. היו לו, כלומר, זה לא היה סתם איזו תיאוריה פילוסופית שנחמד ללכת איתה. הוא היה צריך להוכיח אותה במהלך ימי חייו. הוא מושלח לכבשן האש. הוא התבקש על ידי אותו כוח שהוא מאמין בו לקחת את בנו יחידו אשר אהב שנולד לו בגיל 100 ולהקריב אותו לקורבן, והוא לא שאל אף שאלה, כי הוא ידע, הוא לא האמין, הוא ידע שיש בורא לעולם ושהבורא מדבר איתו ושהבורא ברא אותו ונתן לו את יצחק, ואם הוא אומר לו להקריב אותו, זה מה שצריך לעשות. ולכן הוא הוכיח את הנאמנות שלו לידיעה שלו שיש בורא לעולם. זה התחיל מאברהם, יצחק, יעקב, ואז הם ירדו למצרים. וכשהם היו במצרים, היו בתוך התרבות המצרית ותחת ההשפעה המצרית. ובמצרים כתוב שכל השבטים, חוץ משבט לוי, עבדו עבודה זרה. כלומר, הם לא האמינו באמונה של אברהם, יצחק ויעקב שיש רק כוח אחד, והראיה שהם עבדו עבודה זרה. כלומר, הם התייחסו לכוחות אחרים ככוחות בעלי ערך. ואז הקדוש ברוך הוא שולח את משה ואומר להם, אתם צריכים לצאת ממצרים, הקדוש ברוך הוא מוציא אתכם ממצרים. כשמשה מקבל את המשימה הזאת בסנה הבוער באש שם במדבר, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תגיד להם שאני מוציא אותם ממצרים, אתה השליח. משה אומר לו, הם לא יאמינו לי. אתה לא שלח אותי לאיזה טמבלים שמאמינים לכל מי שבא ומספר סיפור, זה יהודי. מה אני אמור לספר להם שדיברתי עם אלוקים? אתה יודע מה הם שהם ישלחו אותי לבית משוגעים? חסר מטורפים שמדברים עם אלוהים כל החיים שלהם. בתם משוגעים מלאים הם. אז מה אתה אומר לי שהם יאמינו לי? אז לא, אז הקדוש ברוך הוא אומר, מי יאמינו לך? אומר, הם לא יאמינו לי, הם יאמינו לך. ומשה טעה בזה. כי כשהוא הלך למצרים, כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האותות, והיה אם לא יאמינו לכל האות הראשון, יאמינו לו אותך, רק כדי להרגיע אותו. אבל הוא אמר, הם יאמינו לך, והוא לא קיבל את זה. וכשהוא הגיע למצרים, הם האמינו לו. הוא עשה להם את האותות anyways, אבל כתוב שהם, כשהוא בא, הם האמינו לו. ולא כי הם היו טמבלים, אלא כי הייתה להם מסורת מיעקב ומיוסף. בסוף ספר בראשית כתוב שיוסף אמר לשבטים, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, וזה עבר במסורת, והם ידעו שהם במצרים, הם גם שמעו על
ברית בין הפטרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ ולאן, כמו שאמר לאברהם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגר אשר יעבוד הוא דן אנוכי. הם ידעו את כל זה. כלומר, הוא לא בא אליהם עם איזה סיפור מצוץ מן העץ ושאף אחד לא שמע עליו קודם לכן. הם ידעו שזה יקרה יום אחד. ולכן כשהוא בא, הם האמינו לו. אבל... כי הם קיבלו את זה במסורת מאברהם, ברית בין הבתרים, ומיוסף, עכשיו אמרתי. יוסף אמר. והם הביאו, הם ידעו שזה יקרה. הם האמינו לו בשורה התחתונה. כשהוא בא לפרעו, אחרי שהוא דיבר עם זקני ישראל במצרים, הוא בא לפרעו, פרעו אמר לו, הוא אמר לו, השם אלוהי עברים שלחני, שלח את עמי ויעבדו לי. פרעו אמר לו, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. לא מכיר אותו. מה אתה בא אליי בשם הזה? לא שמעתי עליו. לא מכיר אותו, לא מכיר בו, עוף לי מהעיניים. בעברית פשוטה. מה הייתה התשובה של משה לפרעה? וחשוב להבין שבאמצעות פרעה בעצם התייסדה פה האמונה לדורות. אני אדבר עכשיו על השלבים. מה שאמר משה לפרעה בעצם, לא במילים של התנ״ך, במילים שאני מנסח אותם. מה שאמר משה לפרעה זה ככה. מה הבעיה שלך עם מה שאמרתי? שאתה לא יודע את השם? אם זה עניין של חוסר ידיעה, אפשר לפתור את הבעיה. אני לומד אותך. אף אחד לא נולד יודע, לומדים. אז אתה לא יודע? בוא אני אלמד אותך. הוא עשה לו 10 שיעורים. דם, צפרדע, קינים, עד מכת בכורות, בסוף הוא ידע. הוא בהתחלה לא ידע. עכשיו, במכת הבכורות הוא ידע. הוא כבר הבין. כל מה היועצים של פרעה כבר השתכנעו לפני זה. במכת הקינים הם אומרים לו, אצבע אלוהים. במכת הארבה הם אומרים לו, הטרם תדע כי חרבה מצרים. תשמע לו, הרי כל מה שהוא אמר קרה. אל תהיה עקשן, אתה תהרוס את מצרים. זה לקח לו עוד 3 מכות. ואז במכת בכורות גם הוא הבין. הוא אומר להם, קומו צאו מתוך עמי, תלכו. עכשיו בואו נבין, פרעה פחות חשוב פה בסיפור. מי יותר חשוב? עם ישראל שהיה שם. עכשיו הוא כבר לא שמע סיפורים מאברהם ומיוסף, וזה מסורת, ואולי זה נכון ואולי זה לא נכון. הוא ראה, אנשים שהיו שם ויעזרו מצרים, ראו בעיניהם את 10 מכות מצרים. והם ראו שיפלה השם בין מקנה ישראל למקנה מצרים, הם ראו את מכת החושך שהיה חושך במצרים ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. ובמכת בכורות, כל בכור במצרים הוקה חוץ מבכור בני ישראל שהיו בתוך החדר שם עם אדם על המשקוף על שני המזוזות. ראו את זה בעיניים. צריך הוכחות יותר, מישהו צריך עוד יותר הוכחה מזה? לא מדבר פה באמונה סתמית. יש פה מופתים שבאו בזה אחר זה שמוכיחים שיש פה יד של השגחה שמנהלת את זה. והם ידעו שמשה לא מסוגל לעשות דבר כזה. כי צריך פה שליטה על הטבע, שליחה על מלאך המוות, שליטה. למי יש דבר כזה? רק לבורא עולם. ולכן היהדות מתחילתה לא הייתה בנויה על אמונה סתמית. אצל אברהם אבינו זה בא מתוך מחקר שכלי. עם 10 ניסיונות שהוא התנסה בהם והוא היה בטוח בידיעתו, ואחרי זה עבר ליצחק ויעקב, אחרי זה במצרים שהם כבר עבדו עבודה זרה וזה קצת התשתש, הייתה להם מסורת, אבל אחרי 10 מכות מצרים הכל היה ברור. הם יוצאים ממצרים, הם מגיעים לים סוף והם לכודים, יש מלכודת, הים מצד אחד, המדבר מצד שני, והמצרים עם כל הצבא המצרי מאחוריהם, מה עושים? אז הם בפאניקה, נכון? לפני קריאת ים סוף. משה אומר להם, אל תדאגו, יהיה בסדר. השם ילחם להם, ילחם ואתם תחת הראשון. הים נבקע, הם עוברים בים ביבשה. המצרים עוברים אחריהם והם טובעים בים ולא נשאר בהם עד אחד. מה כתוב שם? ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. נכון, אחרי קריאת ים סוף, זה אנחנו אומרים בשירת הים, כל הזמן. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו פירושו של דבר, הם מאמינים לגמרי שמשה הוא שליח השם. כי לבד משה לא יכול לבקוע את הים, להעביר אותם בים בחרבה ולהטביע את כל המצרים. אז האמונה או ידיעה? ידיעה. למה בכל זאת כתוב והאמינו בהשם ובמשה עבדו? וחוץ מזה, בסדר. האמונה הזאת בהשם ובמשה עבדו הובילה אותם לזה שהם היו מוכנים, הרי כשהם חצו את הים, לאן הם הלכו? למדבר. למדבר. איך הם ינחו למדבר? זה מהלך של התאבדות, כאמור, כן? זאת אותה אמונה. עכשיו, האמונה הזאת היא לא אמונה של משהו שאתה צריך לקבל אותו בלי לבדוק אותו. הם עברו פה את כל הבדיקה, הם ראו 10 מכות מצרים, הם ראו קריאת ים סוף,
הם לא נמצאים עכשיו במצב של אמונה עיוורת, אלא במצב של ידיעה. אז למה בכל זאת מוזכרת המילה אמונה? כאן ההחמצה הגדולה. כאן אנשים פשוט החמיצו את המושג שנקרא אמונה באמת, ותרגמו אותו בצורה לא נכונה, כמה הוא בגלל הנצרות והאסלאם. המילה אמונה ביהדות היא אף פעם לא תאמין במה שלא ניתן להוכיח. המילה אמונה יש לה משמעות אחרת לגמרי. מה פירוש המילה אמונה? אני את הדבר הזה אומר בקצרה, כי יש לי הרצאה שלמה עליו של שעתיים וחצי, זה הרצאה על רציונליות ואמונה, אני רק משלב אותה בתוך עכשיו הנושא של סוכות, אבל בקצרה נדבר על היסודות. אם אתה רוצה להבין מושג בעברית, כמו שהוא באמת, לא כמו השיבושים של הטעויות והפרשנויות שבאו לאורך ההיסטוריה, שהרבה מושגים בעברית השתמשו בהם. המפתח הוא מאוד פשוט, כל מילה בעברית יש לה שורש, בין שלוש אותיות. המילה אמונה, השורש של המילה אמונה זה אותיות א', מ' ונון. כאותיות, כאותיות. נכון, אם אתה מצרף אותם למילה, הן יוצרות מילה בפני עצמה, מילה אמן. אבל כשורש, זהו השורש. א', מ' ונון. עכשיו, המפתח להבין נכון מה זה אמונה, זה לקחת את השורש. ומהשורש הזה, להוציא את ההטיות השונות שיוצאות מן השורש. בואו נראה. אני ארשום פה הטיות שונות שיוצאות מהשורש א', מ' ונון. כולם מילים בעברית שאנחנו משתמשים בהם גם בעברית המודרנית, ולכולם יש וריאציה בשפה המקראית, בשפה של התנ"ך. מכירים את הביטוי הזה? אמינות. אדם אמין, חברה אמינה. אז זה מילה, מה השורש? א', מ' ונו. המילה נאמנות, להיות נאמן. השורש א', מ' ונו. המילה אימון, להתאמן, תרגול, אם זה בספורט או בכל דבר, אימון, השורש א', מ' ונו. המילה אומנות, אומנות, א' מ' ונ' נמצאת בתחילת המילה. הביטוי הבא, האחרון פה ברשימה הזאת, זה המילה אומנת. אומן, אומנת, והיא אומנת הדסה, היא אסתר בת דודו, נאמר על מרדכי. משה רבנו אומר, כי תאמר אליי שאהו בחיקך על עם ישראל, כאשר יישא האומן את היונק. על נעמי כתוב, ותהי לו אומנת לבן שנולד לרות. נכון, ישי, עובד אבי ישי, אבי דוד. מה המכנה המשותף של כל הדברים האלה? יש פה הטיות. הטיות על פניו נראות לא קשורות זו לזו. המכנה המשותף היחיד זה השורש, אבל אם השורש הוא אחד, אז גם הענפים שיוצאים מן השורש קשורים לשורש. נכון? אז עכשיו בואו תראו מה פירוש המילה אמונה, שזה עוד הטיה. המילה אמונה היא מילה בפני עצמה. חוץ מזה יש אמינות, נאמנות, אימון, אומנות ואומנת, ויש אגב עוד. המילה אמנה, אמנת ג'נבה, או המילה אמן, מלשון אישור, המילה אומנם. מה המכנה המשותף של כל אלה? המכנה המשותף של כולם זה קודם כל אמת. בואו ניקח רגע את ההטייה הראשונה שכתבתי כאן. אמינות. מה זה אמינות? מה ההגדרה של אמינות? שאומר על אדם מסוים שהוא אדם אמין, או חברה שמייצרת מוצרים, ואתה אומר, החברה היא חברה אמינה. איך היא הייתה אמינה? הרי חברה אנונימית שאף פעם לא שמענו עליה, כן? שבאה ומפרסמת מוצר. לא יכול להגיד עליה שהיא אמינה. אף אחד לא שמע על זה אף פעם. מתי אמינות זה דבר נרכש, ויש תנאי כדי לקבל את התואר אמין. גם אם זה אדם בודד, גם אם זה חברה, או כל דבר. ומה התנאי? התנאי הוא מאוד פשוט. שהוא מספק הוכחות שהוא דובר אמת. כלומר, הוא מבטיח הבטחות. חברה, מוצרה מוצר, מבטיחה שהמוצר הזה יודע לעשות ככה וככה וככה וככה, ואורך החיים שלנו לפחות 5 שנים. צריך לחכות 5 שנים, לראות שבאמת כל מה שהם הבטיחו נכון, ושהם לא סתם אומרים דברים, כמו שהרבה מאוד חברות, מבטיחות הבטחות, והן מבטיחות אבל הן לא מבטיחות לקיים את הבטחותיהן. אמינות של אדם, של חברה, תמיד באה אחרי בדיקה. בדיקה זה עמידה במבחן, וזה אומר, שהתנאי הבסיסי ביותר לאמונה איזושהי זה בדיקה שזה נכון. וזה בדיוק הפוך מהאופן שבו מפרשים אמונה בעולם, בנצרות, באסלאם ובכלל. אמונה זה להאמין במה שלא ניתן להוכיח. מי שמאמין במה שלא ניתן להוכיח הוא שוטה חסר אחריות. אם לא ניתן להוכיח, מה אתה מאמין? אל תאמין, תגיד אני לא יודע. בסדר? זה בסדר. תגיד אני לא יודע. אבל במקום להגיד אני לא יודע כי לא קיבלתי הוכחה, לכן אני מאמין, זה הבל גמור. זה חוסר אחריות.
אמונה ביהדות היא בראש ובראשונה חייבת להיות אמינה, וכדי שתהיה אמינה היא חייבת לעמוד במבחן, היא חייבת לספק הוכחות לאמינות, לנכונותה. זה הבסיס. התאר הנוספת של אותו שורש זה המילה נאמנות, וזה בעצם המשמעות הנכונה שבאה אחרי העמידות. המושג אמונה מבין חמשת ההטיות האלה, ההסבר הנכון שלו הוא הטיה מספר 2. אחרי שהתברר לי שהדבר נכון, רק אחרי שהתברר לי שהדבר נכון, אני מתייחס אליו בנאמנות. זה נקרא אמונה. כלומר, בתורה כתוב למשל על מציאות האלוקים ככה. וידעת היום, וידעת, שימו לב למילה, ידיעה, וידעת היום, והשבות האל לבביך, כי השם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אלות. מה זה אומר? הידיעה מתרחשת כאן, בשכל. תברר, תשאל את כל השאלות הרלוונטיות, תברר נכון או לא נכון, עובדתית. אחרי שאתה מסמן וי על זה, כלומר, שאלת את כל השאלות, קיבלת את כל התשובות, ברור לך שזה נכון, עכשיו אתה צריך לדעת את טיבו של, את טיבה של נפש האדם, את טיבו של, של היצור האנושי. היצור האנושי בנוי כאשר יש לו שני כלים בסיסיים להתייחס למציאות הסובבת אותו. הקדוש ברוך הוא סידר לכל אחד מאיתנו מחשב כאן. מחשב. חוץ ממחשב, הוא גם שם לנו פה לב. והלב, אני לא מתכוון רק למשאבה שזורקת דם ומספקת חמצן לכל עברי הגוף ולכל תא בגוף. הלב זה מקור הרגשות. המוטיבציה לבצע. זה שאני יודע דברים בראש זה דבר אחד. אני יכול לדעת דברים בוודאות גמורה, בלי שום פיקפוק ושום ספק, ועדיין לפעול בחיים שלי בדיוק הפוך ממה שאני יודע. למה? כי השכל הוא לא המדריך של החיים. הוא לא המדריך שלי בקבלת ההחלטות. אם היינו מחשבים, אז כל מה שהיינו מבינים בשכל היה מחייב אותנו לביצוע. אנחנו לא מחשבים. יש לנו מחשב, אבל חוץ ממחשב, יש לנו גם לב, יש לנו גם רגשות. וכאן הוא מגלה לנו את הסוד. מה זה אמונה? אמונה זה הקשר שבין השכל לבין הלב. אחרי שאתה יודע, רק אחרי שאתה יודע בוודאות גמורה בשכל, מה יש? מה נכון? עכשיו אתה נבחן בשאלה האם אתה ברמת הפעולה שלך, לא ברמה האינטלקטואלית, אלא ברמת האקשן, ברמת הביצוע, האם אתה נאמן בביצוע למה שאתה מבין בשכל? זאת אמונה. אמונה זה להיות נאמן לאמינות של הידיעה. זאת הגדרת האמונה. זאת הגדרת האמונה. כן. יש אנשים שהאמת היא שכבר הפסיקו להתווכח על זה, שמתווכחים על השאלה האם עישון מזיק לבריאות או לא. אבל יש להניח שרוב האנשים הנורמליים, השפויים, הרציונליים, המעודכנים, לא יכולים להתכחש למחקרים שעישון מזיק לבריאות. הוא סותם עורקים, הוא מקדם סרטן, צרות צרורות. עכשיו, אדם רציונלי שאוהב את החיים, רוצה לחיות, נהנה מהחיים, והוא מאשם מגיל 17. עכשיו הוא בגיל 34-50, בגיל 40, הוא מאשם, הוא מאשם. ואתה שואל אותו, תגיד, למה אתה מאשם? אז הוא לא יתווכח על זה שזה לא בריא. אני תמיד אומר בהלצה שהמאשם האחרון, שטען שכל סיגריה שהוא מאשן מוסיפה לו בריאות, מת לפני יותר מ-40 שנה. הם כבר לא אומרים את זה. זה ברור לגמרי שהעישון מזיק לבריאות. עכשיו אני שואל אותו, תגיד, אתה בן אדם רציונלי? אתה אוהב את החיים? אתה רוצה לחיות? אתה יודע שעישון יכול לקצר לך את החיים? הוא לא יתווכח, אז הוא יגיד לי, כן, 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 כן. אז למה אתה מאשן? אז מה התשובה? למה הוא מאשן? התשובה היא, שמע, אתה לא צריך לשכנע אותי שצריך להפסיק לאשן. השכל שלי אומר לי להפסיק לעשן עכשיו. אבל, ואז מגיעים, מביאים כל האקסקיוז לשם, המחנה המשותף שלהם שכולם זה שטויות במיץ. תשמע, אני לחוץ עכשיו, יום אחד זה יקרה. כשאני אתחתן, כשאני אתגרש, כשאני אחליף דירה, כשאני ניסה לעבור לחוץ לארץ, כש. במילים אחרות הוא אומר ככה. השכל שלי אומר לי עכשיו להפסיק לעשן. אבל ההרגלים שלי, הבטלנות שלי, העצלנות שלי, התירוצים שלי עומדים בניגוד לשכל, והם מנצחים.
והנה דוגמה קלאסית של מצב שבו אתה ברור לך בשכל, ואתה פועל בדיוק הפוך, בגלל הרגלים, בגלל התמכרות, בגלל אני לא יודע מה. נכון? אמונה זה מצב שאין סתירה בין מה שאתה יודע לאיך שאתה מתנהג. מצב שיש נאמנות של הפעולה והאופן שבו אתה מנהל את החיים לדברים שאתה יודע בשכל, אבל אתה חייב קודם כל לדעת בוודאות בשכל. זה הדבר. זה נקרא אמונה. נכון, בהחלט. וצריך להבין, האדם בנוי כך. אנשים שלא יודעים את זה, לא יודעים את האלף בית על מבנה נפש האדם. ולכן יש פה עבודה שלמה של מה זה נקרא אמונה. עכשיו בואו נחזור לאמונה באלוקים. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אחרי שהם ראו 10 מכות מצרים, גם פרעו הכופר הרשע בדרך הכואבת למד שיש בורא לעולם. הוא יודע את זה. לפני שהתחילו 10 המכות, לא ידעת. עכשיו הוא לא יכול להגיד שהוא לא יודע. עכשיו הוא יודע או איך הוא יודע. הם בוודאי יודעים. עכשיו הם לא רק אחרי 10 מכות מצרים, הם גם אחרי קריאת ים סוף, שכל הצבא המצרי הושמד. טבע בים, מרכבות פרעה וחילות, לא נשאר בהם עד אחד. צריך עוד הוכחות? יש למישהו שאלה אם זה נכון או לא נכון? אז למה כתוב ויאמינו בהשם? ויאמינו זה הפירוש. שהם היו נאמנים לידיעה, ולכן הם היו מוכנים לצאת למדבר. לא כי הם היו טמבלים וחסרי אחריות, והם לא חשבו בדיוק איך נתפרנס. מי שיכול להקות את כל בחורי מצרים, ולהבחין בין בחורי מצרים לבחורי ישראל, מי שיכול להרוס את המעצמה המצרית, ולהטביע את כל הצבא שלה בים, קטן עליו לקיים אותנו במדבר. זאת האמונה. האמונה לא באה מתוך חוסר אינטליגנציה, חוסר ידע, חוסר אחריות, חוסר בגרות. היא באה בגלל שאני יודע שאני יכול לסמוך עליו, לכן אני הולך. זה בא מתוך אחריות. אבל זה לא פשוט. למה? כי את קריאת ים סוף רואים פעם אחת. מה קורה אחרי זה? אני אגיד לכם מה קורה אחרי זה. לפעמים אנשים, וזה קורה גם היום, יש הרבה אנשים שקורה להם בחיים שלהם קריאות ים סוף, קורה. אנשים פתאום רואים איזה משהו ואומרים וואו, והם מגיעים לאיזה הערה ואיזה תובנה מדהימה. מה קורה אבל אחר כך? עובר יום, יומיים, שלושה, חודש, שנה? שכחו את הכל, כי קריאת ים סוף לא מתרחשת קונסטנטלי. זה כמו חושך נורא שפתאום יש איזה ברק. הברק הוא כל כך חזק, הוא מאיר, אתה רואה את הכל. אבל שנייה אחר כך הברק נעלם ונהיה עוד פעם חושך. באה מלחמת ששת הימים. וכשנהיה חושך, אז קל לשקוע בחזרה בתוך הכאילו אני לא יודע. ואז צריך את האמונה. האמונה היא בנויה על הידיעה שהייתה, אבל שם הייתה צריכה להיות ידיעה, לא דבר סתמי. ידיעה. אחרי זה יש אפשרות שהחומר וענייני הגשמיות ישכיחו, ויגידו לך, עזוב, זה לא בדיוק ולא זה, ואז יש מצב עוד פעם שאתה צריך להאמין. אוקיי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, באמצעות הנביא ירמיהו, בתקופה הכי קשה של הקשר בינינו לבינו, שבגדנו בו לחלוטין בכל הדברים והתחייבנו גלות, והוא אומר לנו, אני לעולם לא אשכח לכם את יציאת מצרים, וזה שהסכמתם ללכת אחריי במדבר בארץ לא זרוע. עכשיו בואו תבינו פה יסוד מאוד גדול. כשיצאנו ממצרים, היינו בסופו של דבר במדבר 40 שנה. במסגרת 40 השנה במדבר, היה לנו שיעור, וזה היה בתחילת, אתם יודעים, כשלוקחים חייל, לוקחים אותו מהחופש הגדול שאחרי השמינית, אחרי התיכון, הוא השתולל הפוך בבית ספר, יאללה, גמרתי בית ספר, עכשיו חודשיים הוא מתפרע. עכשיו להכניס אותו לצבא, אתה צריך להכניס אותו למסגרת מאוד מאוד מוסגרת, נכון? אז מה הדבר הראשון שעושים? טירונות. עכשיו טירונות זה קשה, פתאום אתה עובר מהמצב של החופש, תעשה מה שבא לך, למצב שאתה לא עושה שום דבר שבא לך. אתה עושה רק מה שאומרים לך. טירונות. עכשיו, ככל שהתפקיד שלך יהיה יותר מבצעי ויותר קשה, הטירונות שלך יותר קשה. היא עורכת יותר זמן, יש בה יותר אתגרים, נכון? יש הבדל בין טירונות של השקמיסטים בשקם, לבין טירונות של סיירת גולן, מטכ"ל, סיירת גולני, אני יודע, קומנדו ימיס, שייטת 13, יש הבדלים. אנחנו, בתחילת ההיסטוריה שלנו, עברנו טירונות של 40 שנה ברמה הלאומית. 40 שנה טירונות. מה היה עניינה? לבסס את האמונה. והוא אומר לנו, משה רבנו, בסוף 40 שנה במדבר, בסוף הדברים, פרק ח', תראו מה כתוב כאן. כל מצווה, זה בסוף 40 שנה במדבר, בסוף הטירונות.
כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרו לעשות למען תכנון ובניתם ובתם וירשתם את הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם. וזכרת את, ועכשיו הוא אומר פה, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך זה 40 שנה במדבר. למה? למען ענותך לנסותך. לדעת את השם בלבבך, תשמור מצוותיו אם לא. מכיוון שהמשימה שלנו בהיסטוריה היא מאוד קשה. אנחנו קיבלנו על עצמנו את מצוות השם, ומצוות השם הן מאוד קשות לביצוע בעולם ללא אלוקים. וכשאנחנו נתכנס להיסטוריה ונזרום עם אומות העולם, אנחנו נראה שיש הרבה אנשים בעולם שחיים טוב במרכאות, בלי כל המצוות האלה. הם לא אוכלים כשר ולא שומרים שבת ולא, והם חיים. ואנחנו נהיה באתגרים מאוד קשים. בשאלה אם אנחנו נהיה נאמנים למשימה שלקחנו על עצמנו, להיות עם השם, נעשה ונשמע. אז מה הוא עשה לנו? עשה לנו טירונות. שיעור באמונה של 40 שנה. מה הוא עושה לך? הוא לוקח אותך למדבר, מקום שאין קיום. לא לוקח אדם אחד, עם שלם, מיליונים של אנשים. איפה הוא מטייל אותם? מטייל אותם במדבר סיני. הולכים 40 שנה. אין אוכל, אין מים, אין כלום. למען ענותך לנסותך. מה זה ענותך? על פניך זה, על פניו זה לא נראה טוב, נכון? לענות אותך? שיצור. אני אספר לכם סיפור. מספרים שפעם קבוצה של תורמים יהודים, אמריקאים, באו לבקר בישראל, והם תורמים, זו קבוצה שתורמת הרבה לבד למען החייל, תורמים למען הצבא. אז הביאו קבוצה כזאת, פנסיונרים, רובם פנסיונריות, נשים מבוגרות, אמריקאיות, יש להם הרבה כסף, הם באו לבקר בארץ, הם תורמות הרבה מאוד לצבא. אז עשו להם סיור בבסיסי צה"ל, ולקחו אותם לבסיס טירונים. ואמרו להם, בואו, תסתכלו איך מתאמנים החיילים. הם רואים בחורים צעירים בגיל 18, הם מטפסים על גדרות תיל, זוחלים. הם התחילו לבכות. מה אתם עושים לילדים המסכנים האלה? בשביל מה אתם מענים אותם בצורה כזאת? מה, בואו נסדר להם, הם לא צריכים לזחול באבק, באפר. מה זה, אתם מרעיבים אותם, הם הולכים למסע עם כמות כזאת של ציוד על הגב. יש לנו מספיק כסף, אנחנו נוכל לסדר אותם, הם יוכלו, יהיה להם חיים טובים יותר. כמובן, הבדיחה פה היא כמובן, מה העניין? אנחנו מחשלים אותם כדי שכשהם יהיו בזמן מבחן, הם יוכלו לעמוד במבחן, הם יהיו ילדים מפונקים, אז לא יהיה צבא. נכון? זה נקרא למען ענותך לנסותך. המילה לנסותך זה לא to test you, אלא לנסותך מלשון רם וניסה, להרים אותך. להרים אותך. כמו ניסויים, ניסה, למען ענותך לנסותך, לדעת תשמור מצוותיו, אם לא, דהיינו, האם אתה תהיה מסוגל ברמה הלאומית לשמור מצוות נגד כל המתקפות של כל אלה שלא שומרים מצוות ואומרים לך מי צריך את הדברים האלה? אז פה אתה צריך אמונה, האמונה הייתה המדבר. איך המדבר? בואו תראו. המוליכך אשר הוליכה השם אלוקיך זר בהם שנה במדבר, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכה השם אלוקיך זר בהם שנה במדבר, למען עלותך לנסותך, לדעת את אשר בלבבך, תשמור מצוותיו אם לא. ויענך וירעיבך, ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעון אבותיך. מה היה הטסט של המן? דבר מדהים. אנשים רוצים ביטחון כלכלי. רוצה שיהיה לי כסף למחר, שאני יודע שאני יכול לגמור את השבוע, לגמור את החודש. במדבר אין דבר כזה. יורד לך אוכל כמה שאתה צריך ליום אחד בלבד. אתה לא יכול לשמור למחר. לשמור למחר, יתקלקל. תולעים, לא יעבוד. 40 שנה, אתם מבינים? כל יום הם לא ידעו מה יהיה מחר. הם לא צריכים לסמוך על השם שהוא ייתן להם את זה. והוא אומר להם, ביום השישי אתם תיקחו כפול. וביום השביעי זה לא יקרה לו כלום. כל יום אחר, אם תשאירו למחרת, תולעים. יום שישי לא. 40 שנה ככה. אתם מבינים? הם למדו מה זה שבת? הם למדו מה זה ביטחון באלוקים? זהו. למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. שמלתך לא בלטה מעליך ורגלך לא בצק, אז זה 40 שנה. וידעת עם לבבך, כי כאשר ייסר איש את בנו, כשאתם רוצים לחשל את הילד שלו, אז השם אלוקיך מייסרקה, ושמרת את מצוות השם אלוקיך ללכת ברחב ולהיראה אותו. זהו, כאן כתוב הסיפור. הסיפור של שיעור האמונה שקיבלנו במדבר. וזה מה שהקדוש ברוך הוא זוכר לנו גם בריאי השפל של הקשר בינינו לבינו, והוא אומר את זה על ידי הנביא ירמיהו, זכרתי לך חסד נעורייך,
את האמנת בי והלך במדבר ולא הלך ברירה אלא להאמין. הם היו חייבים להאמין שמחר ירד מן, שמחר יהיה מים. וכשזה לא היה, כי זה היה צ'אלנג', היה ניסוי, ניסיון הזה מתלוננו, והקדוש ברוך הוא הוציא להם מים מן הסלע. ואז הוא הוכיח להם, זה הדור הראשון של העם היהודי. הבסיס של כל מה שיקרה אחר כך בהיסטוריה, של כל הדורות הבאים, האמונה באלוקים, והיא לא אמונה סתמית, היא אמונה מוכחת. כי זה עובדה שהייתה, איך בני ישראל חיו במדבר 40 שנה, אם לא ירד להם מן כל יום. וזה לא אדם אחד או שניים, זה מיליונים של אנשים. אוכל, לא משנה עכשיו מה. אוכל שימורים, בלי סלמונלה. אוכל, no, whatever it is. אבל אני מדבר עוד פעם על תהליך. זה נקרא ענני כבוד. ענני כבוד זה אותם עננים ששמרו עליהם. נחש, שרף, והקרב, וצמאון אשר אין מים, והמוציא לך לחם, המים מיצור החלמי. זאת אומרת, כל הדברים האלה זה הסוכה. הסוכה זה מלשון, שנייה, זה מגננה. עכשיו, אתה נמצא במקום שאתה זקוק למגננה, זה מדבר. אתה זקוק למגננה, זה הסוכה. הסוכה היא האמונה. היא האמונה, האמונה זה הסוכה. והאמונה הזאת היא לא אמונה סתמית, היא אמונה רציונלית, היא אמונה מוכחת. כן. בכל זאת הם רצו לחזור למצרים, לסיר הבשר. נכון, לא כולם, לא כולם. אז יש פה סיפור גדול. נכון, נכון, וזה בדיוק היה האתגר. זאת אומרת, זה לא כל כך פשוט לצאת ממצב של... הם באמת היו במצרים עבדים, אמנם זה היה קשה, אבל לפחות היה להם שומים בצלים, זה מה שהם אמרו, זכרנו את הדגה של נאכל במצרים חינם, את השומים ואת האבטיחים. לפעמים לאנשים, הוא אומר לך, אתה יודע מה, אני לא רוצה לחיות בצורה כזאת. עדיף לי הביטחון של הדגים ושל האבטיחים, מאשר איזה מין אוכל מסתורי שאני בכלל לא יודע אם הוא יגיע או לא יגיע, ואני צריך להאמין. אנשים מעדיפים לחיות במצב פשוט ולא לחיות במצב ניסי, כן? בשביל האגו שלהם, בשביל הביטחון שלהם. אבל הקדוש ברוך הוא חינך אותנו בצורה כזאת. וזאת האמונה המדוברת. ולכן... איך? סיר הבשר זה ערב רב שעשו? זהו. אז גם אלה שהתלוננו היו ערב רב. זה לא היה בני ישראל עצמם. הערב רב גרמו לנו את כל הצרות. הם עשו את העגל, והם עשו את ה... הם היו המתלוננים בכל מקום. הם אלה שהסיתו את העם. אוקיי. בכל מקרה, אבל זה היה טוב. למה זה היה טוב? כי אחרי התלונות האלה, אלה שהתלוננו קיבלו את עונשם, והאחרים הבינו שהשם הוא האלוקים, הם יצאו מזה יותר מחוזקים. זה היה שיעור נוסף באמונה. תבינו, קורח ועדתו שנבלעו באדמה עשו קידוש השם. הם הראו שמשה רבנו לא עושה את הדברים מדעתו, כי משה אמר, אם כמות אדם ימותו אלה, לא השם שלחני. אבל אם הם לא ימותו כמות האדם, ואם תפצה האדמה, וזה קרה, ואז הוכח. זאת אומרת, כל כפירה כזאת, ברגע שהיא הוכחה כלא נכונה, העצימה את האמונה. העצימה את האמונה. אוקיי. עכשיו, זו הסוכה המדוברת. תראו שמין הסוכה זה מגננה. זוכרים אבל איך כתוב שם בגמרא הראשונה שראינו? בסוכות תשבו שבעת ימים, שימו לב. כל שבעת הימים אמרה תורה, צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. מה זה דירת קבע? זה דירת קבע. נכון? זה בית יציב עם יסודות באדמה. למה תצא מדירת קבע לשבת בדירת ארעי? דירת ארעי היא דירה שבדרך הטבע נראית הרבה פחות בטוחה ויציבה. בדרך הטבע. אבל מצד האמת זה בדיוק הפוך. הטבע, ואם אתה סומך על הטבע, אז אתה נמצא במקום הלא בטוח. כשאתה נמצא מחוץ למה שהטבע יכול להבטיח לך כדי להגן עליך ואתה בכל זאת שורד, זה אומר שאתה נמצא במציאות שלא תלויה בחוקי הטבע. אתה נמצא תחת צל האמונה. ועכשיו אני אעבור לזוהר. בקצרה, אנחנו לא נמשיך ככה בעריכות. עכשיו, הזוהר זה קבלה. זה ממש קבלה, והוא מדבר שם על הרבה עניינים לפני ואחרי, אבל שימו לב רק לביטוי הזה. הזוהר בספר שמות מצטט את הפסוקים האלה בויקרא כ"ג, בסוכות ישבו שבעת ימים. אומר הזוהר, דהו רזה דמהימנות. אז כתוב בארמית, זהו סוד האמונה. זהו סוד האמונה. והיקרא על אלמא אלי איתמר, והפסוק הזה ברמה הקבלית שלו מדבר על העולמות העליונים. בסוכות ישבו שבעת ימים. הסוכה זה המציאות העליונה שהיא מעבר לחומר המוגבל במקום ובזמן. הוא בא העם הקדישה וצריך העם הקדוש למיטב תחות צילה ברזה דמהימנותה. צריך העם הקדוש לשבת תחת צל הסוכה בסוד האמונה.
זה לשון הזוהר כאן בשמות. וויקרא, הזוהר אומר כך, בסוכות ישבו שבעת ימים, פיקוד הדה לשב בסוכה, הציווי הזה, המצווה הזאת, לשבת בסוכה. בגין, להחזר עד ישראל יתווה ברזה דמאמנותה, כדי להראות שישראל יושבים בצל האמונה, בלא דחילו כלל, בלי פחד כלל, דה מקטרגע התפר ישמיניו, שערי המקטרג נפרד מהם. עכשיו, אני רוצה לחבר את זה למי שהיה, להרצאה שננסרה ביום רביעי אצל משפחת גד, מי שלא שמע אותה יכול לשמוע אותה על האינטרנט, היא נמצאת באתר, בוויבסייט, שזה קשור לסעיר המשתלח לעזאזל ביום הכיפורים, וזה קשור לעשיו שרודף אחרי יעקב, ויעקב נותן לו שוחד, עיזים 200 ותיישים 20 וכו', ואז כתוב שעשיו הלך לדרכו סעיר, ויעקב נשא סוכותה. אתה כתוב בפסוק שם, בבראשית. ואז הוא עובר ממצב שהוא נפרד מהמקטרג, מהסטרא אחרא, מעשיו וכו', והוא מגיע לסוכות. וזה מה שהזוהר כאן רומז לו. הם יושבים בצל האמונה בלי פחד כלל, שהרי המקטרג נפרד מהם. וכל מאן דעיר ברזה דמהימנותא יתיב בסוכה. כל מי שהוא נמצא בסוד האמונה, יושב בסוכה. נכתיב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מאן דעיר ברזה דמהימנותא, זאת אומרת, מה זה כל האזרח בישראל? מישהו מזרע ושורשה בישראל יושבים בסוכות. הזוהר הוא כאמור מאוד עמוק, הוא רומז פה לדברים מאוד גדולים. אני רק אומר לכם עכשיו שוב, בתמצית, בלי עכשיו להיכנס למקור ולפירוט, זה גמרא ארוכה במסכת עבודה זרה, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה ניסוי לאומות העולם. אומות העולם בסוף ההיסטוריה אומרים, מה זה, רק ישראל זכו פה ואנחנו בסיכום ההיסטוריה. אז הוא אומר להם, כן, הם שמרו את המצוות, ואתם לא שמרתם את המצוות, אני הצעתי לכם את התורה ואתם לא קיבלתם אותה. אז הם אומרים לו, אחרי שהם מבינים שזה הדרך היחידה לזכות, הם אומרים לו, אז תעשה לנו טובה, תן לנו עכשיו משהו. תן לנו עכשיו איזה משהו, מצווה קלה, איזה מצווה, אחד, נראה לך, גם אנחנו יכולים לעשות מצוות. אומרת הגמרא שהוא נותן להם מצווה קלה, שקוראים לה סוכה. ובאחרית הימים יצא להם סוכה, זה גמרא במסכת עבודה זרה. הגויים? הגויים, הוא מציע להם סוכה. הם יושבים בסוכות, הם בונים סוכות, יושבים בסוכה, והקדוש ברוך הוא מקדיר עליהם חמה בתקופת תמוז. זאת אומרת, שם אותם בשאלה, במצב, יהיה חום כמו היום, 100 מעלות, 100 degrees Fahrenheit בלוס אנג'לס היום, וצריכים לשבת בסוכה. אז קשה לשבת בסוכה, בבית יש מזגן, אז כתוב שם שכל אחד בועט בסוכתו ונכנס הביתה. אז הוא אומר להם, אתם רואים? אתם רואים? היהודים יושבים בסוכות בסיביר, לאורך 2,000 שנה עם גזרות, אסור, זה סכנת חיים. הם מקימים להם סוכות במחנות השמדה, במחנות ריכוז, בפוגרומים, ויושבים בסוכות והם לא אומרים. שואלת הגמרא רגע אחד, הרי גם ליהודים כתוב שבזמן שיורד גשם, אסור לשבת בסוכה. כי צריך לשבת בסוכה כאין תדור, צריך לשבת ולהרגיש נוח. אם אתה מרגיש לא נוח, אתה יוצא מהסוכה. אז גם יהודים אם יורד גשם בסוכות, בניו יורק זה קורה לנו, יורד גשם בסוכות, גם בארץ יכול לקרות דבר כזה, שירד גשם בסוכות, אז לא יושבים בסוכה. אז מה ההבדל? אז אומרת הגמרא, ההבדל הוא שיהודים, כשהם בנו סוכה ויורד גשם, והם נאלצים לפנות את הסוכה ולשבת בביתה, הם בצער נורא שהם לא יכולים לקיים את מצוות סוכה. אבל כשהגויים יש להם אקסקיוז, הם בועטים בסוכה ואומרים, אי אפשר לשבת בזה. זאת אומרת, הם לא מרגישים נוח בסוכה. עכשיו, זה דבר עמוק, זה מה שהזוהר כאן אומר, שלשבת בסוכה או להימנע מלשבת בסוכה בגלל איזושהי סיבה חיצונית ליהודי, זה קשה לא לקיים את המצווה הזאת. הגוי משתמש בזה בתור אקסקיוז לברוח מהסוכה, כי הוא לא מרגיש נוח בסוכה. כי מה זה סוכה? סוכה זה לשבת תחת צל האמונה באלוקים, ויש לנו את זה ולהם אין את זה. אין להם את זה. הם מאמינים אלוקים שזה נוח, שזה לא נוח. אז שום דבר לא רציני. יהודים מוסרים נפש, נוח, לא נוח, הפוך. כשלא נוח, עוד מוסרים את הנפש עוד יותר. כאילו, כשאדם מניח תפילין כל יום, אין בעיה. אבל אם פתאום יש גזרה של השלטון הרומי שאסור להניח תפילין, אז הולכים ומתחבאים ועושים מאמץ אקסטרה כדי לעשות את זה. כן? וזה ההבדל בין הסוכה שלהם באחרית הימים, שהוא יוכיח להם שזה לא זה, לבין הסוכה הזאת. פה צריך אמונה בהשם, והאמונה היא לא אמונה שהשם ישנו, אלא נאמנות לאמינות שהשם הוא האלוקים. זה סוד האמונה וזה סוד הסוכה. אנחנו אומרים את זה בשבת, בברכה, בתפילת ערבית. כל שבת, לא רק בסוכות.
השכיבנו השם אלוקינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים טובים ולשלום, ופורס עלינו סוכת שלומך. ותקננו בעצה טובה מפניך, ורשינו נהרה למעלה. והגן בעדינו ופורס עלינו סוכת שלום. והברכה מסיימת, ברוך אתה השם הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. מה זה סוכת שלום? סוכה זה מגננה, והמגננה הזאת היא מגננה של שלמות, כי היא מגננה ששום כוח בעולם לא יכול, ברגע שאתה נמצא שם, ובמדרגה הזאת דיברנו על זה אתמול, מלחמת גוג ומגוג באחרית הימים, כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני בסתר או לא, הסוכה זה האמונה המוחלטת בבורא עולם, והיא הדבר היחיד, היא תעודת הביטוח היחידה שעובדת, כל האחרות בעת מבחן פושטות את הרגל. וזה מה שכתוב שם בתהילים, ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון, כי שלם זה ירושלים. לכן בברכה פה אנחנו אומרים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, פורס סוכת שלום עלינו ועל ירושלים. ירושלים, האותיות שין למד מם, זה השלמות, כן? ובשבת יש שבת שלום. השבת זה החלק הרוחני שמצטרף לששת ימי המעשה שהם ימי החומר, ויוצר פה את השלמות הזאת. עניינה של השלמות זה לקחת את החומר, ולהבין שהוא משועבד לרוח, או מצורף לרוח, ורק אז הוא נמצא במצב של השלמות שלו. זה מה שיכולנו להגיד במסגרת הזאת. יש הרבה מעבר לזה, אבל זה מה שיש לעכשיו. תודה לכם על ההקשבה, ההרצאה הזאת, בעזרת השם, גם תעלה מחר באינטרנט. תודה לדני על האירוח, ואלה הדברים להיום. תודה.